אפשר לעזור במשהו שאתה עושה? שמולות מרוב סלאב. תעשו להם עכשיו השאלה סביבתית. רוצים שנצלם אתכם? זה מכאן שאני לא יודע אם אנחנו המצאנו, אבל אני אקח את הקרדיט בכל מקרה. זה מתקן שאתם המצאתם, כן, כן, נמשיך. מה שאנחנו עושים, מכניסים דבש ומה שיש פה לתוך הצינורות האלה. מה יש פה? בטיח, יש פה קצת עוף וקצת בטיח. זה לא הולך ביחד. מכניסים את זה לתוך הצינורות, אחרי זה נכנס לתוך החצר של הגיריות, והן צריכות לעבוד בשביל להוציא את זה. איך הן עובדות? איך מוציאים שם? איך הם מוציאים, אנחנו נראה. אוקיי, אז יש לכם פה סכינים, סכין, כפפות, כף, תהיו יצירתיים. טוב, גיא, תביא לי כפפה.